הסוף, הולכים עד הסוף. רק מה? אצלנו חבל כי אצלנו פעם קוראים ופעם קוראים. יכול היה להיות יותר פשוט. שמה? שמה? שתסתגרי איתי בחדר. אוקיי. ומה? שלא תראי אחר מלבדי. שמה? שתהיי שלי. 4, 3, עולים, שרים. קניתי לך ג'ינס חדשים, קנית לי חולצה לבנה שתגיד, פעם תורי לאהוב ופעם כתבתי רק שרים, עיני הפוצות, אבל נשארתי שלם.